אז פה אני רואה כפול ואתם לא? וואו, אני רואה את השקופית הבאה. צהריים טובים לכם, תודה שהזמנתם אותי, תודה שיש לכם עוד סבלנות בשעת צהריים כזאת. אני התחלתי את דרכי המקצועית כמדריך טיולים בבתי הספר, תחת העמיתה המוחלטת הזאת שזאב וילנאי יותר מכל אחד אחר ברא אותה וכתב אותה שוב ושוב, שיש קשר בין טיולים לבין אהבה, לבין רגש, לבין זהות וכולו וכולו. והפעם הראשונה שזה איפשהו חשבתי שאולי יש פה משהו קצת יותר מורכב, היה כשניתחתי חיבורים של תלמידים בעקבות טיולי בתי הספר, ותלמיד אחד משנת 1945, זה לא כל כך, זו אותה תקופה שזאב וילנאי אמר מה שאמר, בין היתר התלמיד הזה כתב, מבעד לכיפת הבד, לא יכולנו לראות את הנוף היפה אשר בדרכנו. ואיפשהו מיד קפץ לי השאלה, למה הוא כתב שהנוף יפה? זה הרי ברור לחלוטין שהוא לא ראה אותו, וכמו רוב התלמידים הוא לא ידע איפה הוא טייל. זה אך טבעי, אני לא אומר את זה בביקורתיות. לא באוטובוסים, ודאי לא במסעיות הטיולים של אז, שאנשים ישבו פנים אל פנים ובכלל לא החוצה. אף אחד בתוך המסעית לא ידע איפה הוא נמצא. אז למה הוא טרח לכתוב שהנוף יפה? ואולי זו שאלה קטנונית, אבל זה די ברור שהנוף יפה כי המושג נוף אמור להיות יפה, ולא בגלל איזושהי מציאות פיזית שהילד הזה ראה או חווה. ואת הרעיון הזה אני אדגים לכם בשתי דוגמאות יותר מפורטות. אחד, אנחנו נסתמך על ההרצאה הקודמת על מצדה. הטיולים של תנועות הנוער הכחולות שהוזכרו כאן, שמריה גוטמן הוא עיד בעצמו, ערך אותם כהמחזה אחד לאחד של הפואמה מסדה. זאת אומרת, זה לא היה הדרכת טיולים, ידיעת הארץ, כמו שאנחנו מכירים היום, אלא זה היה המחזה של הפואמה. ולצורך זה, ושמתי פה את הפסוקים המרכזיים מתוך הפואמה, המסלול התחיל מדרום הר חברון, מבני נעים או יטה, הם הלכו חצי יום ואחר כך עוד יום נוסף, מסע די מפרך, די קשה. לפנות ערב הגיעו למצדה, נערך טקס ראשון למרגלות ההר, שבו מרכזו הקריאה פתחיש מסדה שערייך. להגיד משהו אולי שנאמר רק בחצי אוזן, מסדה זה משורש מסד, זה לא מצדה, מסדה היא ארץ ישראל, אז פתחי מסדה שערייך. אחרי זה למחרת כל היום עסקו בעלייה להר, הוזכר כאן שהעלייה הייתה מורכבת מראש הסוללה לראש ההר, היה צריך לעלות אחד אחד עם חבל, פרוצדורה ארוכה וגם מפחידה. ועל ההר למעלה נערך טקס נוסף שבמרכזו הפסוק מדורות אש על חומות מסדה. מדורות האש, כתוב במפורש, יש להם שתי משמעויות, האחת לזכר היהודים שנספו בגולה, והשנייה כדי לסמן את חידוש היישוב היהודי העצמאי בארץ ישראל. ובסוף פרצו בהורה שכוללת את ההבטחה שנית מסדה לא תיפול. והטיולים האלה ב-42, עם כל המשמעויות של המקום והזמן והפנייה הישירה לבני הנוער, הטיולים האלה היו הצלחה גדולה. יש לנו הרבה מאוד עדויות מתוך הטיולים. אתן לכם דוגמה אחת. כל נטל האחריות הוטל עתה על שכם מעט הנוער ומהמחנות העולים. תנועתנו חייבת לערוך עתה מחדש את חייה. לא עת לימודים עתה, לא עת שעשועים. נקום ונלך לנוער העובד, הלומד, המתבטל. כל חבר תנועה מדריך, כל חבר תנועה עובד, מתאמן, מתגייס, בכל הכלים הקיימים והחייבים לקום. זה חניך כותב בעקבות הביקור, המסע למצדה. וזה הצלחה גדולה מאוד, הטיולים האלה, ושם ההצלחה, שמעה של ההצלחה, הוביל למצדה הרבה מאוד טיולים אחרים, בין היתר את פלוגות הפלמ"ח. וטיול מ-1947, שתיעד אותו אחד הפלמחאים בעלוני הפלמח, זה מופיע גם בספר הפלמח א', והוא כותב ככה, החורבות בראש הצוק הן עניין לארכיאולוג ולצלמים,
נראה כי לאחד משלנו אין בהם שום דבר הראוי לציון. על כל פנים, הממפה שלנו היה סבור כך, ולאחר שאנחנו שעה קלה, הפליט מילה אחת בלבד, יורדים. שזה אנטי קליימקס לכל מה שקרה קודם. והשאלה כמובן היא, אם היה במסעדה, במצדה, המקום הפיזי, איזושהי זהות, איזושהי אמת, שברגע שאתה מגיע לשם אתה חווה אותה, מה קרה בטיול הזה? וההנחה שלי היא שהחניך הזה צודק. החורבות עצמם, הם לא אומרים כלום, אלא אם כן מישהו מדובב אותם. והדוגמה הזאת היא אנחנו עלולים לחשוב שהעסק הוא תלוי במדריך ובתוכנית ההדרכה. זאת אומרת, אם המפה הזה היה עושה את מה שגוטמן עשה, אולי היה קורה משהו אחר בטיול. אז אני אראה לכם דוגמה נוספת שהיא לא תלויה כל כך במדריך. ואני מדבר על האתר של מוצא הירדן מן הכנרת. אני עשיתי איזושהי עבודה שם וישבתי וצפיתי בקבוצות שמבקרות במקום הזה, ושם על אותם מים בדיוק ישנם שלושה אתרי תיירות שונים. האתר הראשון הוא כמובן אתר ירדנית, סיפור מומצא, שזה מקום התבילה, ועבור הנוצרים, ובמיוחד הנוצרים הקתולים, התבילה היא בעלת משמעות רבה מאוד. הכניסה למים מסמלת את ההטבעה בתת ועין, כן? מטביעים את הגוף החוטא, והמשיכה מהמים מסמלת את הלידה מחדש של הנפש הטהורה. וכמובן שזאת, מי שאני מניח שהייתם שם, ההתרגשות היא עצומה, המקום זוהר מרוב אור שהאנשים האלה מקרינים, ההתרגשות שלהם היא פשוט בלתי נתפסת. ועל הכיפק, 2 מטר משם ישנו אתר תיירות נוסף, חורשת האקליפטוס, במרכזו אבן עם חלק מהמילים של השיר שכתבה נעמי שמר, והקבוצות כאן הן קבוצות אחרות, בדרך כלל אנשים מבוגרים, פנסיונרים ממקומות העבודה וכאלה, קהל כזה, והם מתיישבים, שם כמה ספסלים ליד האבן, בדרך כלל, כן? המדריך מחלק את המילים עם דפים עם המילים של השיר, ושרים ביחד את השיר, בין היתר הפסוקים, השורות, חצי מהעברה בטלטלים הפכו סביבה בינתיים, אבל על חוף ירדן כמו מאומה לא קרה. מה לא קרה על חוף הירדן? הזמן לא עבר, אוקיי? זאת אומרת, אצלנו המטיילים, הזמן עלינו עובר וחולף, אבל הנה פה אנחנו מגיעים אל מקום שהוא בעצם מעיין הנאורים. כאן לא מזדקנים, כאן נשאר כמו פעם. זאת חוויה נוסטלגית, וכמובן שהיא מאוד מאוד מרגשת את מי שהיא מרגשת אותו, אוקיי? וגם האנשים האלה שרים בהרבה מאוד התלהבות ובהרבה מאוד תשוקה את השיר הזה. עוד 20 מטר דרומה, אתר תיירות שלישי, אתר להשכרת קייקים. על אותם מים ממש, אוקיי? באתר הזה מגיעות בעיקר, באמצע שבוע, כיתות מבתי ספר טיולים שנתיים, בני נוער. בדרך כלל המודל הוא, הם כל כך התאמצו ביום וחצי טיול ברמת הגולן, הלכו יפה מאוד והתנהגו יפה מאוד, אז מגיע להם צ'ופר אטרקציה, וסוחרים להם את הסירות האלה, והם שתים. אחרי בערך 10 דקות, האטרקציה הזאת פתאום מתחילה להתברר כמשהו לא ממש מעניין. זאת אומרת, א', זה פיזית קשה מאוד, וב', כאילו, חתרת עד לשם, חתרת חזרה, מה עכשיו? ומה שקורה, בדרך כלל הדינמיקה היא שבמקרה מישהו ככה מקפיץ את המשות שלו על המים, וזה שמאחוריו אומר, ראוי, אתה משפריץ עליי, אז הוא אומר, וואי, איזה רעיון מצוין, יש לנו מה לעשות פה, ומשפריץ עליו בכוונה, ואז זה שמאחוריו משפריץ קדימה, עד ששניהם רטובים לגמרי, ואז הם מבינים שכדאי לאחד כוחות, והם מתקרבים לסירה אחרת של בנים אחרים, ומשפריצים עליהם, וחוזר חלילה, וכשגם זה, הגבול הזה עבר בשלום, אז הם אומרים, וואו, בוא נלך נשפריץ על הבנות, שזה מדרגה קדימה, והבנות כמובן צורחות, כי זה חלק מהטקס, וכולם מסתכלים בזווית העין לראות מה המורה תגיד, ואם גם זה עובר בשלום, אז מגיע השלב האולטימטיבי שבו משפריצים על המורה. ופה בעוד יותר הטיול השנתי מסתיים, וחוזרים הביתה שמחים מאוד. מה היה פה?
מה הייתה החוויה כאן? אני מציע לכם את הפרשנות שלי, היא לא בהכרח האמת. התלמידים האלה מצויים בתוך מערכת שנכפית עליהם, הם בשגרת בית הספר, הם לא בוחרים לקום בבוקר, הם לא בוחרים ללכת לבית ספר, הם לא בוחרים מה ילמדו, מה הם ילמדו, הם לא בוחרים לעשות שיעורי בית, להיבחן במבחנים, כל היום אומרים להם מה לעשות, והנה סוף סוף נותנים להם פה מקום חדש, שבו הם יכולים, שבו מותר לעשות חלק מדברים שבשגרה אסור לעשות. ובעצם הטקס שהם עורכים הוא טקס שבודק את גבולות החופש המותר. זאת אומרת, עד איפה אנחנו חופשיים עכשיו? מה אורך החבל ששחררו? והטקס הזה מסתיים ברגע שהמורה אומרת, אוקיי, זה אורך החבל, ובזה חזרנו למסגרת. ואז השאלה המעניינת היא, אנחנו חוזרים לסוגיית המקום, מה יש במקום? במקרה הזה מים. האם המים האלה הם טוהרה, מים של טוהרה? האם המים האלה הם מעיין הנאורים? או האם המים האלה הם חופש? שלושה מושגים שונים, שלוש קבוצות שונות, כל אחת מהם חוותה חוויה מוצלחת מאוד. שלא תבינו לא נכון, אין בי שום ציניות, כל חוויה היא באמת באמת מרגשת, אבל באותו מקום אפשר לחוות חוויות שונות. ואני רוצה להציע שגם אם היינו מחליפים את תוכנית ההדרכה וגם אם היינו מחליפים את המדריכים בין הקבוצות, זה לא היה במקרה הזה עוזר. זאת אומרת, החוויה שהמטיילים חווים היא בסופו של דבר הזהות שהם מביאים איתם אל המקום. הם עצמם קובעים מה יהיה במקום. והמקום הפיזי הוא כחומר ביד היוצר. אפשר להמציא עליו איזה סיפור שרוצים והוא ישרת אותנו בדיוק כמו שנבקש. אני רוצה להציע עוד איזה מחשבה אחת כמשפט מסכם. הטיול הוא יציאה משגרת החיים. זאת אומרת, יש יומיום ויש טיול. הטיול בשבילי הוא כמו חג פורים, אוקיי? זה מה שלא נהוג ברגיל, נהוג בטיול. אוקיי? אז אם אני יוצא משגרת חיים של חולין וחטא, הטיול בשבילי הוא מקום קדוש ומקום טהור. אם אני יוצא משגרת חולין שבה אני חווה הזדקנות וכולו וכולו, אז בטיול, הטיול אני אחפש קצת נוסטלגיה וחזרה אל הנאורים. אם הטיול הוא טיול מתוך מסגרת כפויה, אני אחפש בטיול את החופש. וכיוצא באלה, ניקח את עצמנו, אוקיי? אם שגרת העבודה שלנו היא מפרכת, מונוטונית, זה וזה, ומשעממת וזה, אז אנחנו נגיד, וואי, בוא נצא לטיול, נעשה איזה משהו אקסטרים, נטפס על איזה הר, נעשה איזושהי חוויה שוברת שגרה, אוקיי? ואם החיים שלנו הם גם ככה מאוד עמוסים ומאוד, ואנחנו מאוד נתחנים על ידי סדר היום הקבוע, אז אנחנו נגיד, וואו, בוא נעשה סוף שבוע של מנוחה ורגיעה ובלי לזוז ובלי שעון וכולו וכולו. זאת אומרת, הטיול הוא במידה רבה ההופכי של שגרת החיים שלנו, וזאת המשמעות שאנחנו מביאים אל הטיול הזה. אבל אני מציע את זה כסימן שאלה, כי אם זה נכון, אז האם אנחנו יכולים להגיד שהאנשים שכל כך חשוב להם לעסוק במהלך הטיולים בנושא של זהות, מעידים על עצמם שבעצם בחיי השגרה הם קצת מבולבלי זהות. וזה לא התלמידים, זה המחנכים, מי שעוסק כל הזמן בזהות. וזאת מחשבה שאני מסתובב איתה, אני לא יודע את התשובה, אני מציע לכם את זה כזווית חדשה להסתכל. יקריי, אז כל פנים על פי דעתי, המקום אין בו שום דבר, המקום הוא ביד... אתה מרגיש שאתה יוצא למדבר יהודה שהוא שום דבר, ורק אתה, כשאתה לא רואה את זה, אחרים רואים, אז הם ממציאים את זה. כן, אתה תחליט אותה, אני רואה שאתה מסיים ולא יהיה זמן לשאלות. קצת הגזמת. המקום הוא כלום. המקום הוא מה שאתה מביא אליו, אתה לא צריך לקבל את זה. הכל בסדר, הכל, אנחנו מדברים. המקום לדעתי הוא ריק ואנחנו ממלאים אותו בתוכן. אני עונה לך תוך כדי, בסדר? בלי שהוא ישים לב. אחד הביטויים הברורים לזה, זה שיש הרבה מאוד מקומות קדושים
של עלייה לרגל, לא רק בדת של, אוקיי? שאנחנו יודעים שהם לא אמת היסטורית, מבחינת מה שאומרים על המקום, אוקיי? לכן המקום הוא, מה הוא התוכן שאנחנו מביאים אל המקום. הכל פנים זאת דעתי. אני חושב שהמדריך ותוכנית ההדרכה הם בהחלט מפתחות חשובים, אבל הם לא מספיקים. אם הנושא הוא לא על סדר יומם של המטיילים, אז זה לא יעבור. ובסופו של דבר אני חושב שהנושא שהמטיילים מביאים לטיול הוא בדיוק מה שחסר להם בחיי היום יום. הטיול הוא ההופכי לחיים. עד כאן. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו נמצאים בחצי שעה איחור מהלוז המקום.